מנהיגי הערב רב, בפרק שישי בדור האחרון, מחמת שהיו ישראל מופרשים מהערב רב באכילה שלא אכלו מאכל אחד, ובתפילה שהתפללו בפני עצמן, לכך עשו את העגל. מה התיקון לזה לדורות? להתפרד מאיתם ולעשות בית מדרש בפני עצמו, וגם לא לאכול עמהם ביחד, כי הערב רב מתאבים למנהיג שיהיה עמהם תמיד במאכל ובתפילה, ומתמנים בשביל כסף שנותנים. כל הכסף שהם נותנים זה בשביל להתמנות כדיינים ראשיים, רבנים ראשיים וכו'. גם אוספים כסף וזהב על ידי הרבנות למלות את חסרונם. והסמך מה מתחכם שאינו מפתה את כל אחד, רק מעמיד שוחטים ושליח ציבור מהקט שלו, ועל ידי זה נכשלים כל העם בטרפות ובתפילה. ועכשיו אנחנו קוראים מתוך הספר תולדות יעקב יוסף, פרשת נשא, דף תף סמך. נראה שמבואר בזוהר הקדוש פרשת כי תישא בעמוד קוף צדיק א', שישראל עם קודש לא עשו העגל, רק ערב רב, שהם שני אנשים, יונוס ויומברוס, אלה הבנים של בלעם, בנו של לבן, שהיו מחשפים, והם עשו את הכישוף משש שעות ומעלה, כי אז שולטים הדינים, ומשה רבנו שולט עד שש, על פי הסוד בשש קצוות, כמו שכתוב בזוהר, והם חיכו שהוא יהיה בו שש, בא בשש עוד לא בא, אז הם פעלו מיד, שזה מנחה גדולה שנקרא ערב רב. מה זה ערב רב? יש בין הערביים, שני ערבים, ערב וערב. יש ערב גדול וערב קטן. מנחה גדולה ומנחה קטנה. זאת אומרת, ערב רב זה 6.5 שעות מהיום, 9.5 שעות זה נקרא ערב קטן. יש ערב רב וערב קטן, מנחה גדולה ומנחה קטנה, זה נקרא ערב רב, שבזמן הזה שהערב כבר רב, הם כאלה מחשפים גדולים היו, שגם ערב רב עלה איתם, זאת אומרת מחשפים שיכולים לחשף גם משש שעות והלאה, בתחילת תגבור את הדינים, ולא כמו המחשפים הקטנים שיכולים לחשף רק מ9.5 שעות. אז זה נקרא גם ערב רב על האימם, זה יונוס ויומברוס. ואומר הזוהר הקדוש, בואו ראה שכל ענני כבוד במדבר, אני מתרגם כבר לעברית, שהיו במדבר היו חופים את ישראל בלבד. שנאמר ואדוני הולך לפניהם יומם, וערב רב וכל הבהמות שהיו איתם היו בחוץ, מחוץ לענני כבוד. ועוד, ישראל אכלו תמן, אבל ערב רב לא. הם אוכלים את הפסולת, השירה עם מה שנשאר שתחנו ודחו במדוחה. ולא ערב רב. והפסוק מכריז ואומר, ובני ישראל אכלו את המן, בני ישראל ולא אחרים. ואז מה קרה? קמו ואמרו, הערב רב, או נהיה כולנו עם אחד ונהיה בכלל איתכם, או שיהיה לנו מי שיוליך אותנו, אלוהים לפנינו, כמו שלכם יש. מי שמוליך אתכם, גם לנו יהיה מי שמוליך אותנו. וזה שאמר אשר ילכו לפנינו, לפני הערב רב, גם הם רוצים.
הם רצו להסתפח אל אהרון שהוא היה מידת החסד, ואז הם המשיכו דרך החסד את הדינים וכולי, ואהרון חס ושלום לא הסכים שהשתתפו בתוך העם הקדוש. לכן הוא ניסה לעכב אותם, ואמר להם שיביאו את הנזמים וכולי וכן, והם לא ביקשו אפילו מהנשים ולא מהקטנים ולא כלום, תלשו עם האוזניים את הכל מהר בשביל לתת את זה, שלא יעבור הזמן שהם יכולים לחשף. אהרון התכוון לטוב כשאמר להם, כי הוא חשב שהילדים ונשים לא ירצו לתת, ואז ממילא עד שיבוא משה, אבל הם קרעו את הכל, תלשו הכל, בשביל להספיק לעשות את זה. אבל הייתה בעיה, הרבה מישראל השתתפו איתם בלב, קיבלו את הטענה שלהם, למה הם בחוץ מסכנים, מחוץ לענן, וכו' וכו', אז הם רצו כך וכך. מי שהכניס אותם ועלה אותם זה היה משה רבנו. האשם היה כביכול בו. השם אמר לו, לך כי שיחת עמך, זה הערב רב שלך. אני לא אמרתי לך להביא אותם. כי יונוס ויומברוס וכל החרטומים שהם ראו את המופתים שעשה משה רבנו והבינו שהם לא יכולים, רצו להתחבר לעם ישראל. העריכו את החוכמה שבהם. ואז השם אמר לו שלא. אז הוא אומר לו, למה? אבל הם כל כך ראו את הנפלאות שלך, הם לא באים בשביל הטוב שיהיה לנו. הם באים בשביל שהם רוצים ממש, הם מעריכים את מה שהם ראו. אז ככה כל יום הם יזכו לראות ניסים ומופתים. ממילא הם יודו וישבחו לשם. והשם לא ענה לו, הוא הבין שזה הסכמה, והוא טעה. והביא אותם. מזה סבלנו וסובלים עד היום. עד היום הם נמצאים גם בדור הזה. ולכן הגיע משה לאחר מכן, וברר אותם, איך ברר אותם? שישקע אותם מהמים שהיה עם הזהב של העגל, ומי ששתה לקה כמו המים המעוררים ומת. וככה הופרשו מישראל, נשארו ישראל טהורים. זה הסיפור בקצרה, מה שכתוב בזוהר שם. העולה מזה, לפי שהיו ישראל נבדלים ומופרשים מן הערב רב בשני דברים, באכילה, שלא היו אוכלים מאכל אחד, כי הם אכלו את המן לבד, וגם שלא היו מעורבים עמהם, רק שהיו מתבודדים בתוך ענני ישראל ולא ערב רב, מזה יצא העגל הזה בטענה של הערב רב, או שנהיה כלולים עמכם, זאת אומרת, אל תתבודדו חוץ מאיתנו, תתפללו ותלמדו בפני עצמכם ותאכלו מאכלים שלכם לבד. ואומר בעל המחבר בעל תולדות יעקב יוסף, וכאשר עיני ראו ולא זר את המלחמה הזאת תמיד, במי שרוצה להתקדש ולהיות פרוש, להתפלל במניין בפני עצמו, מאחר שאי אפשר להתפלל בציבור שעושים מצוות אנשים מלומדה, וכמה טעמים כיוצא בזה, זאת אומרת, היו נבדלים אנשים חשובים שבאמת רוצים להתפלל כראוי, ופותחים להם מניין של חשובים, או כמו שנקרא היום בימינו, מניין אברכים, או דברים כאלה, והערב רב, מה שנקרא, עם ההמוני שמעניין אותו להיות ביחד, וזה פה ושם, רוצים דווקא לסחוף אותם אליהם. ובעניין אכילה גם, לא הוכשר הדור, שהכל שוחטים, הדין הוא שהכל שוחטים, אבל לא הוכשר הדור שהכל שוחטים, לא כל אחד ראוי לשחוט, שאפילו שאינו בקיא בלכות שחיטה ואינו ירא שמיים, וזה נגד ריבותינו הקדושים שזירו הפוסקים ראשונים ואחרונים, ששוחט צריך להיות ירא השם מרבים, לא סתם ירא השם בדרגה רגילה של יראת שמיים, אלא ירא השם מרבים, ובפרט בחוש המישוש, שזה תלוי לא בהרגש לציפורן רק, אלא באובנת דליבה שהלב שלו רגש, מלא יראת שמיים, שבפרט בעניין חוש המישוש והרגשת בדיקת הסכין, אז המישוש הוא נכנס לריאות ובודק, וגם כשהוא בודק את הסכין, צריך שיהיה כוונתו ביראת שמיים. וכמו שכתב רבנו יונה בשולחן ערוך יורד על קוד שחיטה, מובא שם דעתו.
ובוודאי הפורש ממאכלי העולם, קדוש יאמר לו, כי הרבה אינם בקיאים בהלכות מליחה ושטיפה, שהרבה דינים מסתעפים מזה. ובזמננו היו כמה מוכיחים דורשים הלכות מליחה לנשים בפרטות. ובוודאי מי שרוצה להתקדש לא יסב במסיבתן. כמו שהמורשל הזהיר את תלמידו בעל השלה הקדוש במאכל יותר מכל. ובזה נכשלים כולם, כי השגחות של היום הן לא טובות, כמו שהסביר הרב רבין פה שלושה שיעורים, ופתח קצת מן הקצת מן היריעה. אז לכן צריך להיזהר. וכן שמעתי מחכם אחד, כי התחכם היצר הרע, שלא יצטרך ללך ולפתות וללקוט ברשתו כל יחיד ויחיד, רק כל עצמו ללקוט את היחיד אשר רבים נכשלים בו. מה עושה יצר הרע? תופס אחד שיכול להכשיל הרבה, והוא מעמיד שוחט בעיר מסיטרה דילה, מהצד שלו, שמאכיל טרפות לרבים, וכולם נלכדים ברשתו עבור זה, כמו שהוכיח הרב רבין בסרטונים שמופיעים באתר וביוטיוב, הרב יצחק הכהן רבין, תראו את הסרטים, ושם הוא מצביע ומראה גם כאלה שוחטים מפורסמים, שהם מכשילים את הציבור באכילת נבלות וטרפות. אז זאת אומרת, מה עושה יצר הרע? דואג שיש שוחט אחד, או הכשר אחד, או הכשרים רבים, שלא יעשו כדין, וממילא מכשילים את כולם בטמטום הלב. או כמו שנתגלה בארצות הברית, אחרי עשרות שנים, בלוס אנג'לס, ובמונסי, שאכלו שם אדמו"רים ורבנים וכולם. וכן השליח ציבור עובד גם כן שיהיה מהצד שלו, שהוא סרסור בין ישראל להבינו שבשמיים להוציא רבים מדי חובתן. וריבותינו הזהירו בתענית תזן בפוסקים הראשונים האחרונים שיהיה השליח ציבור המובחר שבעם, ולא כן עטש בוחרין הגרוע שבעם, כאן נודע. ואין להאריך בזה בוודאי. וצריך לעשות כמו שאמר הרמב״ם בלכות דעות, פרק ו, הלכה א', עד מי יתנני מלון אורחים במדבר. שאם אדם דר בעיר שאין בה יראת שמיים, ילך לעיר שיש בה יראת שמיים. ואם לא מצא כמותה שיש בה יראת שמיים, ילך למדבר. מי יתנני מלון אורחים במדבר. אז זאת אומרת, זה אומר מי? הרמב״ם, פסק הלכה. עכשיו צריך להבין עוד דבר. חזון ישאלו אותו, אז מה יעשו היום? ילכו למדבר, איפה יש עיר שיש בה יראת שמיים? אמר שבית המדרש, זה נקרא המדבר של היום. אבל שוב צריך לראות איזה מדבר זה. אם זה מדבר מלא אנשים, או מדבר שאין בו אנשים. אם זה מלא אנשים, אותו סוג שיש ברחוב, אז לא עשינו כלום. אהרון שראה את רוע כוונתם של הערב לב להתערב עם ישראל כדי למשוך את ישראל למדרגתן, לכך אמר שלא ישתתפו העם הקדוש איתם בשום אופן. ומזה יצא העגל שעשו הערב רב אלוהי זהב. עד כאן זה על פי הזוהר, ונכנס פה המחבר למצב שנמצא בדורו, ועכשיו הוא נותן לנו הדרכה. הגמרא בסנהדרין בפרק כמה בדף זן עמוד ב' לומדת מלא תעשון איתי אלוהי חסב ואלוהי זהב. שואלת הגמרא, הדעץ שרי? רק אלוהי חסב ואלוהי זהב לא לעשות, אבל של העץ אפשר לעשות בתמיהה? אלא אמר רב אשי, אלוהי הבא בשביל זהב. הפסוק מדבר על דיינים שהם נקראים אלוהים, ולא תעשו ניתי אלוהי כסף, דיינים שבכסף ובזהב קונים את הרבנות והשררה.
כמו שהיום זה קורה. יש בחירות ויש קולות, ומשלמים ומבטיחים הבטחות ושוחד, ותצביע לי ותצביע פה, ואיומים, ואם תעשה ככה נעשה ככה וככה, וככה ממנים רבנים ודיינים וכולי. זה נקרא אלוהי כסף ואלוהי זהב. ועל זה פרש המהרש"א שני אופנים, ואני אקריא לכם מבפנים. אי מינוטה. יש לפרש בשתיים רעות שעשו, כי הם מתמנים בשביל הזהב וכסף שנותנים למלך או לנשיא. גם מה שעושים כן הוא בשביל הכסף והזהב שהם רוצים לאסוף על ידי הרבנות והדיינות, ולמלות חסרון כסף וזהב שכבר יצא מידם, שנתנו לו אותן, שמינו אותן, והוא קודם לו לאכול ממנו ולהתעשר מהרבנות. והנה חטא והאשמה זו נשתרבב עתה בקרוב בימינו. המהרש"א חי בין 1555 והלאה, והוא אומר שבזמנו, כבר לפני 450 שנה, כבר נשתרבב עתה בקרוב בימינו, כבר באו ריבותינו כמה פעמים בהתחלת המום הזה והאשמה הזו בגזרה ובעונשין חמורות וחרמות וממון בדבר הזה, דהיינו גם בכנסות, שלא יתמנה שום רב ומורה בכסף וזהב, הן ניתן ליחידים הן ניתן לרבים, אבל אין איש שם על לב העונש הנזכר בשמעתין, שכתוב שעתיד הקדוש ברוך הוא להיפרע ממי שמעמידין. זה כמו מעמיד אשרה בהיכל. וגם דימה העוון הזה לעובדי עבודה זרה. ויצא הדבר לנו בדור הזה למכשול ומזכרת עוון, דחמת הקלות וקלקולים אשר באו לנו בדור הזה על ידי זה. ואתם עיין ראה איך ברחו חכמים זיכרונם ורחם מן השררה, כי ההיא דהוריות. אם תסתכלו בהוריות בדף י' ועלה, תשמעו כמה הדיינים שהיו עניים מאוד ברחו מן השררה, אפילו שלא היה להם מה לאכול, רק שלא לקבל עליהם את השררה. אבל אנחנו נראה היום איך משתמשים בשררה גם לאיים על דיינים, ומעקלים משפט ודין צדק מכוח השררה שבאה מכוח השררה. וכבר באו ריבותינו עד בירושלמי, בירושלמי כתוב שאומר רב עמי, קורא עליהם את הפסוק אלוהי זהב, מי שבא במינוי של זהב, כמו שלמדנו, אין קוראים אותו רבי, ואין עומדים בפניו, והטלית שעליו כמרדעת של חמור. כל מינוי שהוא מינוי שלא בגלל איכותו, מעלתו, חסידותו, לימודו, עיונו וכל המעלות שצריכים בשביל להיות דיין או רב ראשי, כל זה אין קוראים אותו רבי ואין עומדים בפניו, בטלית שעליו כמרדעת של חמור. ובזה יובן הפרשה הזאת שהיא הייתה במדבר, אבל היא נוהגת בכל זמן עד ביאת משיחנו במהרה בימינו אמן. זה מה שכתוב, וירא העם כי בושש משה. זה רמז מוסר בזמן ההוא ולדורות בעניין הנהגת המוני עם רבניהם,
שיש קשרים ראשי דור שעוסקים בתורה ועבודת השם עד 6 שעות ביום, שאז הוא זמן סעודתו של תלמיד חכם המאוחרת לכולם לכל הדעות, כמו שכתוב בפרק כמה דשבת עמוד יוד. וכמו שהיה משה רבנו ראש לכל דורו, שהיה דור דעה, כך בכל דור ודור הראש האמיתי שבהם הקשר ביותר הוא מניצוץ משה רבנו עליו השלום, כמו שכתוב בתיקונים. וזה מה שכתוב, מה שהיה הוא שיהיה ראשי תיבות משה. וכאשר היה בדורו של משה, כך יהיה בכל דור, שגם יהיו ערב רב בכל דור ודור. וזה מה שכתוב, היה רעם כי בושש משה, שהרב הקשר שבעירם שוהה מלבוא ולפקח בעסקי הקהל, כי בא כבר 6 ועדיין עוסק בהתבודדות, עובד את השם, שהיה זמן צריך אז לזה, ומיד קמים בתרעומת ואומרים, עזוב אותי, עשה לנו אלוהים שילכו לפנינו, כי אנחנו כבירה בלי מנהיג, הוא תמיד עוסק במלאכתו, מלאכת השם, ואנחנו בני העיר כצון בלי רועה. וכמו שהיה בזמננו, הוא אומר שהיה אפילו מסירה, שהיו מויסרים, הלכו לפני השררה, וביקשו שיעמידו מנהיג. פעם השלטון לא היה מתערב, היהודים היו אחראים לעצמם, והקהל ממנה רב ונקודה, והשלטון לא מתערב. והלכו ומסרו בשלטון, שהרב לא עושה את תפקידו כמו שהם רוצים, הערב רב, אז הם רוצים שיתנו להם אפשרות לעשות להם גם כן רב. ועל זה רומז הפסוק, כי זה משה האיש, לא ידענו מה היה לו. מה פירוש? הוא באמת גבר בגוברין, הוא מנהיג, אבל לא ידענו מה קרה לו עכשיו, החליט להתבודד ולעבוד את השם, ומעטה הוא לא ראוי להיות רב ומנהיג לנו. גם כי יבוא אחר כך, כי צריכים אנחנו לראש כזה שנהיה עמו בכללות, שנאכל איתו ביחד, נתפלל איתו ביחד, שלא יפרוש מאיתנו בכל עת. זהו שאמרו שלכו לפנינו. מה שאין כך, משה וישראל הם היו נפרדים מהערב רב על ידי עניני כבוד, באכילת המן היו אוכלים לבד. והרמז לדורות, על ידי שעושה עם אנשים יחידים מניין בפני עצמו, וגם לא אוכל עמהם במסיבה כלל, שזה הסיבה לערב רב שעשו את העגל זהב, כמו שכתוב בזוהר הקדוש, כך גם לדורות יצא עגל זהב, שהוא אלוהי זהב שנתמנה על פי השררה בשביל זהב. וכשאין סיפק בידו, עושה שידוכין בעיר, דואג שיתמחו בו ככה וככה וככה, עד שהוא ייבחר. ומשום כך עתה רבים הם הרבנים בעיר, פעם היה רב אחד, רב של קהילה, ונהיו רבנים רבים בעיר. זה מה שאמר השלחו לפנינו, שהם עיוו לאלוהות הרבה. מי זה האלוהות הרבה? הרב והמחותנים. כל המשפוח דואגים להם לשררה. זה מה שנייה. עד שמצד זה נעשה קטטות ומריבות בעיר. זה אומר הוא רוצה את המלכות, זה אומר הוא רוצה, הוא רוצה להחליף את המסורת, הוא רוצה לפרוש, הוא רוצה להיות המנהיג, הוא רוצה להיות ראש, ומתחילים לריב אחד עם השני, והם מוצאים בשצף וקצף, ופתאום אין לו שם לרב ההוא, ההוא מבני ברק, וההוא מירושלים, וההוא שהוא ככה, וההוא שהוא... וזה לא נגמר. כל זה בשביל השררה. זה מה שכתוב, וישמע יהושע, ויאמר אל משה, כל מלחמה במחנה, כל של מלחמה וקטטות ומריבות, ומזה נשתברו הלוחות, ונסתלקה התורה מהעיר, עד שברחמי השם יתברך, חזר ושלח את משה, וטחן את העגל, את העבודה זרה של המפלגות, לעפר, כדי להראות שאין בו ממש, אפילו שילכו לפניו, וחזרו וקיבלו את משה רבנו לרב, ובדק אותם כסוטות,
ואז בירר מהם את הרע, שמהם מתו בחרם, מהם במגפה, מהם בדרוקן. ובסוף כשעמד משה בתפילה ונמחה לישראל, מציבה לעשות משכן מכסף של ישראל לבד, לא מערב רב, כמו שכתוב בזוהר פרשת ויקהל, ויקהל משה את כל עדת בני ישראל, קחו מאיתכם תרומה, רמז לדורות שעשו בית מדרש קהילות פז ליחידי ישראל, שיהיו נפרדים מהמוני עם, כי אי אפשר שיהיו בכללות אחד, וזהו תיקון מה שקלקלו תחילה להתרחם בזה, ולא נתן לקבל כסף מהערב רב. רק מבני ישראל בהתנדבות גמורה, מי שנדבו ונשאו ליבו בלבד. והוא כותב כאן ואומר, ואני הכותב בדידן הביא עובדה הנל, מרשע לספה, ומרומז למה דווקא זה האיש ציווה לעשות בית המדרש במקום פלוני אלמוני. זה מעשה שמובא כאן. עכשיו אני רוצה להשמיע שני קטעים. קטע אחד, שהרב הראשי לישראל יוצא נגד הרב מזוז, ואומר דברים שאתם תשמעו אותם במו אוזניכם, ותראו לאן פני הדברים מגיעים, וזה קטן לעומת מה שאני אשמיע לכם מיד אחרי זה, עד אחד דריסתו את אחרים בשיתופו של דורעי. לא יומן כי סופר. להשכיח את תורתו של מרן. היה אחד שאמר בקול חי, זה רדיו אחד, סיפרו לי שהוא אמר 500 שנה לא קם כמו בשם בבני ברק, לא רוצה. 500 שנה לא קם כמו. מה 500 שנה? מרן לא היה, גדול הדור, מה קרה פתאום? שכחת את הכל, הם רוצים להשכיח. הם רוצים, היה אחד בצפת, רפאל כהן בצפת, עמה וצעק וזה עצרת. תם עידן הרב עובדיה. עכשיו עידן חדש, כן, וכולי, לא רוצה להגיד שלנו, כן? ככה, אם יש להם מלחמה, חס ושלום לעקור את הדרך של מרן, את הפסיקה של מרן, הם רוצים להתגדר. זה היה להם, במשך שנים היה להם קילה, כשמרן נפטר, רבותיי. באותו שבוע, אנחנו עם ישראל יושבים שבעה על מרן, ועם ישראל נמצא בצער, עובדים בשבעת מסר החמים, ואומר שם, מישהו אומר, מה כתוב במודעות, יתומים היינו ועיניו? למה יתומים אנחנו? אנחנו לא יתומים. תבואו, תראו בכיסר החמים כמה מגדלי תורה יש. אנחנו לא יתומים. למה כתוב את זה? שמעתם? בתוך השבעה, שכולם עם ישראל נמצא בצער, הם חיכו לדבר הזה של חס ושלום שמרן יתפטר, כדי לתפוס את ההנהגה ולראות אנחנו המנהיגים של הציבור הספרדי. אחרי רבותיי, צריכים להמשיך את הדרך של מרן, מה שהתווה לנו דרך ההלכתית שלו, וללמוד את הספרים של מרן. מי שפותח את בי עומר, מקבל חמישות הדעת, מקבל. רואה איזה גדלות בכל נושא, אבן העזר, ראש המשפט. אני פעם ראיתי תשובה באבי עומר חלק ד', תשובה אחת בראש המשפט, 20 פעם הוא מזכיר נתיבות המשפט בכל מקום. לא אותו נתיבות. 20 פעם הוא מזכיר נתיבות המשפט. ומה הרב לא היה בקיא? בכל התחומים. גם בנוטש, שהיה הרב, מרן היה רב ראשי בתל אביב, הוא היה שולח אותי, ללכת לקנות לו קהילות יעקב, של הסטייפלר. והייתי הולך אני, לסטייפלר ובן הזמנים, היינו גרים בתל אביב, והייתי קונה כל פעם חלק אחד, הוא לא היה מוכר, יותר מספר אחד. הקפיד, מה אתה לומד עכשיו? איזה מסכת? תקנה את זה, לא יותר.
אף אחד לא מקשיב לו. כן, אז אתם רואים, הוא הופך את כל המפלגה לעניין של מלחמה בין ישיבת כיסא רחמים לבין משפחת יוסף. זה שאלה, אתם יודעים מה השאלה, זה לא מהיום, זה שנים רבות שיש התכתבות ביניהם וכו' וכו', אבל הוא בתור רב ראשי אסור לו להתערב, הוא מתערב בבחירות כל הזמן, הוא עושה דברים שהם אסורים על פי חוק, והוא הופך את זה כאילו כולם רודפים כבוד והכל מקנאה וכו', רק הוא לא, רק הוא לא. אתם יודעים, בכנס האחרון שמו כיסא ועליו את החליפה של מרן ושל, ואת הכובע, כן? של איזה מרן זה היה, אתם יודעים? מרן יצחק. זה לא יש לרב עובדיה. כי משה יוסף לא משחרר את הגלימה ואת הכובע הזה שלו, הוא ירש את זה. אז הוא לא נתן להם, מה יעשו? הייתה תוכנית. אז לקחות של יצחק, שמו את זה על הכיסא, גלימה לי. גלימה לי, אז הוא ויתר על הגלימה לצורך הערב. מכל מקום, הכל זה חרבשה אחת גדולה, זה לא יאומן כי סופר לאיזה שפל מדרגה מגיעים, ופתאום רב חשוב הוא הופך להיות הרב ההוא מבני ברק, והוא יורד לו התואר, וזה ככה וזה ככה. בקיצור, כמו שלמדנו, קטטות ומריבות, כל מלחמה במחנה אני שומע. מה זה? שררה אלוהי כסף ואלוהי זהב, הם פוחדים על הכסף והזהב, כי יש בזה המון כסף, יש בדץ, בית יוסף, יש בזה דיינות, יש בזה תפקידים, יש מחותנים, יש חתנים, יש קלות, יש משפחה, איך נפרנס את המשפחה? על חשבון השקופים. למה הם נהיו שקופים? כי אכלו להם את הכסף. עכשיו נשמע שערוריה, לא יאומן כי יסופר. תנסו לשמוע ולהבין, ואם לא, כשתחזרו על זה עוד פעם, תבינו בפעם השנייה. בבקשה. שלום הרב, ברוך השם. הריחות ימין לרב, יגיד לו ביד. מה חדש, מה היה מהמשפט? עכשיו זה עובר לבגץ, ומחיש שנכתוב את הכל לבגץ. מה הפרש? הרי כאן מה שיכול קצת חיימן בשלו. כאן פועדים, היו הסכמי בדין. עוד לא, כשהיה את כל המוראות לפני 17 שנה, שכל דבר יעבור דרכנו. והבן שלו, הרב המקומי לא פעל כלום, כי הוא ידע שאסור לו על פי בדין. תגביר טיפה. כשבא הבן שלו לכאן, אמר, מה פתאום, אני אלך נגד הבית דין. תבעתי אותם לבית דין, הם פתחו בסתם בתורה, פתחו גני ילדים, בדם גם את התמות תורה סגרו. משהו לא רווחי, לא ישירו. אבל אתם לבית דין, במשך כמה שנים הם מתחמקים בבית דין. הוציאו צו בנייה שלא יכולים לפעול, וגם לא לקבל קרקע עד שאני אקבל את הקרקע. הרי לנו בזמנו היה, קיבלתי 14 דונם פה לבנות, לקחו את המקום ולחמו, וכיוון שהוא חבר מועצה, וראש המועצה קנה אותו בעניין פוליטי, רק שיתמוך בו, כאשר פירוש הדברים זה לא רק לתמוך, זה גם להתעלם, מכינה לשבת, שולחים פה ביישוב, בברכת הפתחה, בברכת הברכה שנפתחת פה בשבת, מבית פתוח בשבת, מאומנים בשבת, והכל מזה 300,000 שקל שמקבלים, תרבות תורנית. אני אמרתי וזעקתי כנגד, אז הוא ידע שאדם הוא יכול לקנות בכסף, אותי לא. הבטיח לו קרקע, אם אתם תפתחו, אתן לכם קרקע. זה היה תנאי בבחירות, להיכנסות לקואליציה בסוף 2013. כששמעתי מזה, בית הדין גם קראו לו, הוא סירב להגיע לבית הדין, יצא צו בניין בית הדין שאסור להם לקבל קרקע, עד שיבואו לבית הדין. הם פעלו בניגוד לבית הדין, קראו את צו המניעה של בית הדין וקיבלו קרקע. אני כמובן קיבל יותר בית הדין לפנות לערכאות. במחוזי בחיפה הוציאו להם צו, צו ביניים, עד שיהיה דיון. מה הם עשו בצו ביניים? תוך כדי הצו ביניים, היה זה מכתב שבין החינוך התורני, שבזמנו היה, הם מחוברים אליהם, כדאי של הרב עובדיה ושלום. אז הם כתבו שעד היום אנחנו איתם.
יש מנכ״ל חדש בשם יוסי בוזו, חתן של הרב משה מאיה, והוא כתב שהוא מצטרף לכל מה שכתב הרב מאיה והרב פעדני. הם ראו את המכתב הזה בית המשפט, מה הם עשו? הלכו לרב יצחק יוסף, בלי שאני יודע. אני מגיע, הגיע מכתב לבית המשפט, שהם קיבלו ביטול על המכתב שאני הצגתי. וכל הכלים שהצגתי קיבלו תוקף של פסקי דין בבית המשפט. כלומר, כל הסכמי הבוררות הובאו לפני בית המשפט לאישור, קיבלו הסכמי תוקף של פסקי דין. מה למוכנים? סתם של דברים, אחרי שקיבלו תוקף של פסקי דין, גם הפסקי דין האלה צורפו לבית המשפט, אבל השופט אמר לי, הרי אתה לא צריך אותי, אתה יכול לתבוע אותם על פיזיון בית המשפט. וכיוון שהגשנו תיק מחודש למחוזי, באתי לרב מאיה, הוא אמר לי, תגיד לי, מה המכתב שהחתימו אותי? עכשיו אותי כך בתגובות, אתה שואל אותי, מסכמי התורה? באתי שם, שמתי אחרי מכל סוף הכולל, הוא מספר לי שבאו אליו הביתה, ועשר וחצי בלילה, הוא כבר היה יושן, דחוף, דופקים בדלת, מה קרה? הרב יצחק יוסף שלח אותנו. אמרתי, על מה שלח? מי אתם? אמרו, יש פה מכתב, דחוף, תחתום, אם לא מחר יש לנו בעיה בבית המשפט. אמרו, מה פתאום, אני מכיר את פלוני. אמרו לו, זה הרב יצחק יוסף אמר שאתה חייב לחתום. הוא אמר, אני, בלי להבין, ואני מתוך שנה, חתמתי להם. אבל אמר, אני מביא את לדבר עם הרב בעדני. מצאתי לרב בעדני, גם אותו החתימו. אז הוא אומר, כשבאתי, הוא אומר, בא אליהם במכתב, כאן מספר לרב בעדני, אמרו לי שהרב יצחק יוסף ביקש, אמרתי לו, הרב יצחק יוסף, אם הוא רוצה שידבר איתי בטלפון, אני מכיר פלוני, מה פתאום, אני תמיד איתו. אז אמר, הם הפעילו את הרב יצחק יוסף שהתעצה לרב בעדני. שמי התעצה? הרב יצחק יוסף, דיבר עם הרב בעדני. כן. אמר לו, מכוח מה אני אכתוב, אמר לבטל את כל הכוח שנתנו לו. הוא אומר, אני בדקתי את העניין, תסמוך עליי ראשון לציון, אני מבקש שתחתום. אם לא תחתום, יהיה לבחן נזק בית המשפט. למי יהיה נזק? לרב צדקה, לבן שלו. כן. ומה הם קשורים אליו? עכשיו, מה מתברר? שהבן של הרב צדקה הוא מנהל הלשכה שלו בפנים. שלו, של הרב יוסף. של הרב יוסף. כן. והוא מקבל לשון הרבי בפנים. עכשיו, רב עדן הכשירה את המסמכי בית דין שהיה בצד מניעה. וגם סיבו להגיע לבית דין, הבית דין הוציא היתר לפנייה לערכאות, אמר אם ככה, אם הרב יצחק יוסף רימה אותי, תתבע אותו לבית דין. ככה אמר רב עדני. אמר רב עדני. מתי? לפני שלושה שבועות, ארבעה שבועות. כן, ולמה הוא לא גוער בו שהוא התחל אותו? אז הוא אומר לי, אני מבחינתי, הוא אומר, אני הייתי מאבד כל קשר איתו. רק אני לא יודע כרגע איך לנהוג, כי אנחנו צריכים אותו בכמה דברים, אבל אם הוא צריך לרמות גם אותי, כשהוא לא אמר לי שפה בית דין, ויש פה סוף של בית דין, ומסרבים להגיע לזה אין בית דין, והבית דין יקטיר פנייה לערכאות, אני רוצה שתתבוא אותו לדין תורה. עצור. תסתכל על הרב שרגע, של הבן בן בן יוסף. תסתכל על הרב שרגע, זה... עד עכשיו, מה ששמענו, שהיה שטח של 14 דונם שהרב בובלין פרדס חנה היה צריך לקבל, והיה לו דין ודברים עם הרב משה צדקה, הרב של פרדס חנה ואביו, והם סרבו להגיע לבית דין וכו' וכו', בסוף הם הוציאו את הקרקע שלא כדין, ובית משפט מחוזי התערב בתוך העניין וכו' וכו', ואז פתאום היה ערעור וצו ביניים מצד הבית משפט שהם לא יוכלו לעשות כלום, ואז פתאום מגיע טלפון לרב בעדני יצחק יוסף, שהוא אומר לו שהוא בדק את העניין והכל בסדר, ושלא יתערב ושיוריד את כל ההנהגה וההנחיה שלו כלפי הרב בובליל, שהם סמכו ואמרו את ידם עליו שהוא יעשה את מה שעשה, והוא עשה על פיהם ועל פי הרב מאיה. והרב מאיה באו אליו בלילה ואמרו לו, קום קום דחוף, הרב יצחק רוצה וזה וזה וזה, והוא חתם מתוך שינה, הוא אומר, והוא לא יודע מה הוא חתם בכלל. התברר לרב עדני שזה שקר, ואז הוא אמר, מה הוא רימה אותי ככה? תיקח אותו לבית דין. את מי? את יצחק יוסף, תיקח אותו על בית דין. ואז הוא אומר לו, נו ומה יהיה? זה אומר לו, תשמע, אני מצידי הייתי מתפטר ממנו לגמרי, רק אנחנו צריכים אותו לכמה דברים, אז לכן אני עדיין לא מתפטר ממנו לגמרי. ואחרי זה תשמעו מה קורה עכשיו מיד לאחר מכן. בבקשה. 50 בלילה, 60 ושישי, אמרת הרב עדני ביקש כך וכך. אני רוצה עם הרב עדני ביקש, אני מיד היום מציע את זה לבית הדין.
מוצאי שבוע, יצא הזמנה, מוצאי שבוע אני מקבל הודעה על 28 הזמנה, כי ביטלו את ההזמנה. עצור. מה מתברר? מה קרה? אנשים... הוא אמר לו שילך לרב שרגא, ראש בתי הדין בירושלים, יזמין את יצחק יוסף לדין, דין תורה. הוא התערב במקום שהוא לא צריך להתערב, הוא גורם נזק לבן אדם ממוני, והוא יזמין אותו על דין תורה. אז פתאום הוא מקבל ידיעה שבוטל הזימון. לא מזמינים אותו פתאום. אין זימון, לא מזמינים. מה קרה? תשמעו. שמבפנים, אחד מהחברים של בני שהוא עובד, שהוא קשור לבצעק יוסף, זה הבן של הרב שרגא, התברר שהרב שרגא קרא לו וצעק עליו, מה בדיוק שאתה תקרא לי לבית דין. אמר לו, מה אתה רושה? ידיד אמר לך, לדין תורה. לא, אין לך רשות, ואמר לו שאם הדבר הזה יהיה בתוך אפילו עוד הוא יפגע במעמדו, כמו שעבוד בדי הדין בירושלים. לכן הוא נאלץ לבטל את הדיון. זאת אומרת, הרב יצחק איים על הרב שרגא. כן, כן, איים גם על הרב שרגא. שמה אמר לו, אם לא אני אפגע במעמד שלך? כן, אפגע בו. אז מה היה? הבן של הרב שרגא סיפר לרב בובליל שאבא שלו נאלץ לבטל את הזימון לדיון. למה? כי איים ישירות יצחק יוסף על אביו שאם הוא לא יבטל את ההזמנה לדיון הוא יפגע במעמד שלו. דיין, הוא יעביר אותו מתפקידו. זה עבירה פלילית. וככה הוא ביטל את זה. הלאה. ואמר לך מי? זה הבן, הגיע לי מהבן של הרב שרגא. הבנתי. כי הוא נמצא כל בוקר עם הרב יצחק יוסף שכותב שם הדברים. כן. והוא אומר, אל תשאל, אמר לי בני, מה היה ומה... מה הוא פגע באבא שלי, אם אתם תמשיכו בדבר הזה. אני לא ידעתי מכל זה. נו, חזרת לרב בעדני? עלתי כאן, קודם כל הלכתי לרב יצחק יוסף. כן. התפלט שם בבוקר סלו בבית המדרש. בתחילה, ראה אותי, דיברנו כמה מילים. יש לי מה לדבר איתך. עצור. הוא נסע בעצמו לרב יצחק יוסף להתפלל איתו. והמתין עד הסוף, ואמר לו שהוא רוצה לדבר איתו. אמר לו, אין בעיה, תבוא ללשכה. אבל הוא דאג שבלשכה יודיעו לו שהוא עסוק והוא לא יכול לקבל אותו היום. אז הוא עלה למחרת עוד פעם. הוא עלה עוד פעם, המתין לו לסוף התפילה, והוא ברח. ברח, אחרי זה הוא חזר, לרב בעדני וגם לרב מאיה. ותשמעו מה התברר לו שמספרים לו. בבקשה. הוא מכיר אותך? מכיר. כן. אז הוא אומר, כשמי שמוצא לדבר על הרב שרגא, איזה דברים מסוים שמדדים, אמר לי, תבוא אליי ללשכה. טוב, נפרדנו לי את הבית אחרי סוגו שדיברנו, או לא דיברתי על העניין הספציפי. אחרי זה פתאום בלשכה אומרים לי שהרב צלצל, הוא לא יגיע ללשכה, הוא לא מרגיש טוב. למחרת עליתי פעם בירושלים. באתי להתפלל איתו, והוא ברח ממני כמו אדם שבורח מש. תלך כל יום, נו. ראיתי ככה, שלחתי לו התראה, שהדבר הזה יתפתח, אם הוא לא יגיע לבית דין, ידעי לא צריך את הדם הזה. הפרשה הזאת הגיעה לבית המשפט לבג"ץ, הוא עלול להיחקר ולהתאבע על שימוש הליכי משפט, וגם לאבד את מעמדו כראשון לציון. ככה גם כן אמר לי, גם דיברתי עם הרב ציון באורו, אמר לי, תכתוב למטרה, ואל תפחד מהם. חזרתי לרב בעדה. למי יכתוב? תכתוב למי? גם לרב יצחק יוסף וגם לבית הדין. כן. שאם בית הדין בורחים מההזמנה שהם עשו, ידיך נקיות שאם הדבר הזה יגיע לבג"ץ, והוא ינזק, הוא אשם בכל. אוקיי. שהם שמשתפים איתו פעולה, דיברו מבית הדין. כתוב מדברים הרב, חזרתי שוב לרב בעדני. הרב בעדני שמע מהדברים, חרה לו מאוד. מה עשה הרב בעדני? על המכתב שהכתימו אותו בעורמה, שהכתימו אותו בעורמה, אמר עכשיו, אני לא רוצה שהרב יצחק יוסף ידע שאני לוחם נגדו, יש לרב מאיה שהוא יוציא מכתב ביטול למכתב, שגיד הכתימו אותו לביטול. עצור. אז הרב בעדני חרה לו מאוד על העוול הזה שנעשה וכו' וכו', ואז הוא אמר שהוא ישנה את החתימה, יבטל את החתימה הקודמת שהוא חתם במרמה לאור מה שביקש ממנו יצחק יוסף שהוא בדק את הדברים. אבל מה, הוא לא רוצה שהוא ידע שהוא יוצא נגדו ישירות, אז תיתן לרב מאיה שהוא יכתוב את המכתב ויצרף אותי גם כן שאני מבטל את החתימה הקודמת. ואז הוא הלך לרב מאיה, והרב מאיה אמר לו שהוא מוכן גם לבוא לבג"ץ ולהעיד שמה על הדברים. הוא לא יכתוב תצהיר כדי לא לתת
גושפנקה לבגץ, אבל הוא מוכן שיזמין אותו לשם. זה גם כן חרטה, למה? כי בבגץ, כמי שיודע, אין עדויות, רק תצהירים. אז ממילא אם תצהיר אתה לא מביא, גם להעיד, אפילו אם יזמינו, אף אחד לא יזמין, כי אין הזמנות, אז אתה לא תופיע. אבל ככה זה עובד אצל החבר'ה האלה. אבל מכל מקום, תשמעו מה קרה בינתיים. לא יאומן כי יסופר. בבקשה. טוב גם כן בשמי. על המכתב שהכתימו לפני שבועיים וחצי. הוא חתם, הכתימו אותנו בטעות, אני מדבר עם הרב ועדני, מבקלים את המכתב. רב ועדני נתן תוקף לחתימות הראשונות שלו, שאכן ממשיך לעבוד איתנו, שאכן אנחנו פה נפעל, ולא מה שהם עשו. אחרי שהוא חתם כל החתימות, הייתי לפני שבוע אצל הרב ועדני, עשרה ימים, אמרתי, אמר לי, תראה, אני אדם זקן, קשה לי, אני אוהב אותך, אבל אני רוצה לספר לך משהו. הוא אומר, בא לפה, אריה, הוא אומר, תמיד ידעתי שאני לוחם, חילוני מחמו בך. הרב המקומי פה לוחם גם נגד הבית דין. עצור. הוא אומר, בא לפה, אריה, דרך. עצור, עכשיו הוא מודיע לו, תשמע מה עשה, אני כבר זקן, אין לי כוח ללחם, אבל תדע לך מה היה. אומר הרב בעדני, בא אליי אריה דרעי, צעק עליי צעקות, מה אתה משנה את המכתב וכו' וכו' וכו'. מה הוא אומר לו? הוא אומר לו, יצחק יוסף הוא למעלה מהבית דין. שמעתם? מעל התורה. אין תורה יותר בישראל. זהו, הוא מעל הבית דין צועק על הרב. הרב אומר לו, אני ראיתי את כל כתבי בית דין, ראיתי את הכל. מי אומר? בן 80 פלוס לילד. והוא צועק עליו. אחר כך אומרים שהוא אומר, תשמעו למועצת. זה לא אני הכל, זה מועצת, מועצת. והמועצת אומרת, הוא שומע לנו הכל. הוא הכל שומע לנו. הנה, תשמעו עכשיו מי שומע למי. שומע או משמיע, אתם זוכרים? בבקשה. תחזור טיפה, טיפה, טיפה. אני אדם זקן, קשה לי, אני אוהב אותך, אבל אני רוצה לספר לך משהו. הוא אומר, בא לפה, אריה, הוא אומר, תמיד ידעתי שאני לוחם, חילוני מחמו בך. הרב המקומי פה לוחם גם נגד הבית דין. הוא אומר, בא לפה, אריה, דרעי, וצעק עליי, איך אני חתמתי לך, איך ביטלתי את החתימה. אמרתי לו, מה אתה רוצה בך? אני ראיתי מסמכי בית דין, לכו לבית דין. הוא אומר לו, אריה, יצחק עליי, בצעקות. מה פתאום ביטלתי? כל מה שאמרתם, תלכו לבית דין, הוא אמר לו, הרב יצחק יוסף הוא יותר מבית הדין, ואם הוא אמר, צריכים לעשות משהו, הוא אומר. זה אומר דרעי לרב ועדני. מה אתה אומר? זה מעיד הרב ועדני. הוא אומר, לכן, אני לא יכול להבין מה שהולך פה, אבל זה מה שעשו לי. כשאמר לי דברים האלה, שוב נסעתי לרב מחיה, הרב מעמדו קו ככה מה רב ועדני. הוא אומר, גם לי, קיבלנו טלפון רצי יוסף, איך, וצעקות בה פתאום. אומר, תראה, אני רואה את הפשע שעשו פה, החתימו אותי במרמה, עשו הכל. שמעתם? לרב היה צלצל, יצחק יוסף וצחק עליו. כן, הלאה. יוסף עשה מה שעשה. אני, אם צריך, אני אבוא לבית המשפט העליון, להעיד שהכל שקר. אז לפני שבוע צריכים להגיש את החומר לבגץ, ואמרת, מה היה מה לעשות? אומרת, הרי יש לך מכתב ביד שאנחנו מבטלים את הכל. הרבין דיבר איתו, אמר לו, תגיש, תציל כמה מילים, שזה יהיה תקף בבגץ. אמר לו, אני מפחד מתציל, כי צריך לתת כוח לערכאות. אבל אם צריך, תודיע בשמי, שאם צריך שיקרו ללעדות, אני אופיע ואומר את כל הלעדות, שהיה פה מרמה יחד עם הרב יצחק יוסף. ומה אמרת, אמר, ימי, יהיה לו נזק. הדבר הזה יתפרסם. יכולים להזיק לו, יכולים לפטר אותו מתפקידו. אמר לי, ידענו לשחות אדם הזה. אני, אתה עשית הכל על פי האמת, אנחנו יודעים את הכל, הוא מתחמק מבית דין, תגיש את הכל לבגס. מה שיהיה, עכשיו היום, משלימים את החול ומחד שהוא צריכים להגיד את זה לבית המשפט. כולל המכתבים האלה, כולל... כן, אז זאת אומרת שנתנו לו אישור ללכת לבגס, זאת תהיה שערוריה כמובן, ויש פה שיבוש הליכי משפט, עבירות פליליות, שנעשות בכוח השררה, נגד הדין של התורה ונגד החוק.
הוא אמר שהבן שלו הוא עוזר שלו בלשכה, של אלה שהם נטבעים. אז זאת אומרת, לכן הוא קיבל לשון הרע משם, והחליט להיכנס לעובי הקורה בלי דין. היה בית דין, היה הכל, והוא נכנס אחרי בית דין, ורוצה להפקיע את הבית דין, כי הוא החליט. יש לו גלימה, אפילו על הכיסא של הרב עובדיה בכנס. אז זאת אומרת, הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה. צריך לעשות סוף לכל הבריונות הזאת, והרבנות בשררה ובכסף, וצריך לדעת בעצם מי אלה שאומרים לנו לשמוע להם. המועצת אין לה כוח, לא על דור איש צועק עליהם כמו ילדים קטנים, ומשקר את כולם, רק המועצת. אתה יודע מי זה המועצת בכלל? אתה יודע איזה קדושים? רציתם לקנות להם אוטו והם לא מוכנים, שאני לא אקנה אותם, שהם לא יהיו קנויים לי? אתה יודע מי זה המועצת? והוא צועק עליהם. ומאיים, ומעל התורה. ואם אומר הרב הראשי, הוא הרב הראשי, הוא מעל בית דין. זה כמו שאמרו ברדיו בזמנו, כשאני טענתי שמוע בין אחיכם ושפטתם צדק, עמד ליצן בשם חיים רבי, ואמר שהרב עובדיה יוסף הוא מעל לחושן משפט. אין חושן משפט. למי שהיה רב ראשי, אין שום דבר, אין תורה. כשמגיעים לשס, הם השס. אתה לא יכול להגיד מה שס משהו, כי הם השס. אז הם אומרים מה כן ומה לא. וכולם שקרנים. הם משקרים שהוא שומע עליהם, והוא משקר שהוא שומע עליהם. וכולם משקרים, ואתם רואים עכשיו מה באמת מתרחש מאחורי הקלעים. עכשיו תחברו את זה עם מה שאמרנו קודם, בשיחות הקודמות, ולאט לאט תתחילו לעכל מה יש לפנינו. שקר שקר תרדוף. רבי חנן יומר הגשיו אומר, עושה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפי כוח רבו נותרו מסוות, שנה מורדנו.